ביום שישי האחרון פגענו בשרשרת הפיקוד של כוח העילית של חיזבאללה, יחידת רדואן, גם המפקד הבכיר שלהם, אברהים עקיל, חוסל. זו יכולת חשובה מאוד בארגון חיזבאללה. אני יודע עד כמה זה מטלטל את הארגון. המפקדים האלה תכננו במשך שנים תוכניות לחיבוש הגליל. הם אחראים להריגתם של אזרחים ישראלים רבים, גם חיילים, לאורך שנים. הם תכננו איך להוציא את הפיגוע הבא. יכול להיות שזה מה שהם עסקו בו באותה פגישה ביום שישי אחר הצהריים. איך לחדור למדינת ישראל, לרצוח אזרחים, לחטוף חיילי צה"ל. אנחנו הקדמנו אותם. זה עובר דרך יכולות מאוד טובות של צה"ל, גם במודיעין, גם בהתקפה. הפגיעה של צה"ל בשרשרת הפיקוד של חיזבאללה היא מסר ברור לארגון חיזבאללה, היא פוגעת בו קשה, והיא גם מסר למזרח התיכון כולו, ואפילו יותר מכך. אנחנו נדע להגיע לכל מי שיאיים על אזרחי מדינת ישראל. זו לא הפגיעה המשמעותית הראשונה שלנו בכוח רדואן, כוח הפשיטה המיוחד של חיזבאללה. מתחילת המלחמה אנחנו תוקפים ומשמידים את היכולות והתשתיות של הכוח הזה בדרכים ובתחבולות שונות, יוזמים ופועלים בלי הפסקה. מתחילת המלחמה צה"ל פגע בחיזבאללה בשיטתיות יום אחרי יום. במשך חודשים אנחנו גורעים את היכולות שחיזבאללה בנה לאורך עשרות שנים, שכבה אחרי שכבה, בדגש על יכולות השיגור והלחימה שלו. אנחנו מרחיקים את חיזבאללה מקו הגבול המאיים על אזרחי ישראל, אלה שגרים בסמוך לגבול ורוצים לדעת שהוא לא יימצא שם יותר. חיסלנו למעלה מ-600 מחבלים, עשרות מהם מהצמרת הצבאית של ארגון חיזבאללה. המחיר שחיזבאללה משלם הולך וגדל, התקיפות שלנו ילכו ויתגברו. תקפנו בימים האחרונים מאות יעדי טרור בלבנון. היום, הבוקר, חיזבאללה ירה פעם נוספת לעבר הצפון. זהו ירי לעבר אזרחים. אף מדינה ריבונית לא יכולה לאפשר איום כזה על אזרחיה ועל ריבונותה. חיזבאללה ממקם את המשגרים שלו בסמוך לאזרחים לבנונים, בכך הוא מסכן אותם. אנחנו נעשה את כל מה שנדרש להסיר ולסכל איומים לעבר מדינת ישראל. אנחנו נחזיר את התושבים בביטחון לבתיהם. ואם חיזבאללה עדיין לא הבין את זה, גם אחרי השבועיים האחרונים, הוא יקבל עוד מכה ועוד מכה עד שהארגון הזה יבין. יש לנו, צריך להגיד, עוד יכולות רבות שטרם הפעלנו אותן. אנחנו נמצאים במוכנות גבוהה מאוד, גם בהתקפה וגם בהגנה. אנחנו מוכנים היטב לשלבים הבאים ומתכננים אותם בצורה איכותית לימים הבאים. אני רוצה לפנות מכאן הערב לתושבי הצפון, ואני זוכר היטב, קרוב לשנה אתם לא נמצאים בבתים שלכם. אני רוצה שתדעו, צה"ל עושה מסביב לשעון עם כוחות רבים בכדי להחזיר אתכם לבתיכם בביטחון. אנחנו לא נתפשר על הביטחון שלכם, של המשפחות שלכם, של הילדים שלכם. אנחנו עושים את זה יד ביד עם ראשי הרשויות, ראשי המועצות, שאני חייב לומר, הם מגלים בימים המורכבים האלה מנהיגות יוצאת דופן שראויה להערכה רבה מצד כולנו.
לתושבים בעורף צריך להמשיך לנהוג באחריות כפי שעשיתם לאורך כל המלחמה, כפי שעשו רבים היום בבוקר בצפון במטחים שנורו לצפון המדינה. ההתנהגות שהייתה הבוקר הציל החיים, נורו רקטות רבות, הפגיעות הן מעטות בזכות התנהגות נכונה, בזכות הגנה אווירית מאוד איכותית. את אלה נשמור קדימה. אנחנו נלחמים בחזיתות רבות, האויבים שלנו ינסו לאתגר אותנו, גם בהמשך. אני יודע שזה לא פשוט, אבל צריך לזכור, התנהלות נכונה של כולנו תמנע הישגים של האויב, זה שווה מאמץ גדול. למעלה מ-11 חודשים צה"ל נלחם בנחישות, גם בדרום, גם בצפון. במקביל אנחנו פועלים ביהודה ושומרון ובחזיתות במזרח, עיראק, תימן וכמובן איראן. אנחנו נלחמים למימוש כל מטרות המלחמה. פירוק החמאס בעזה, על המפקדים שלו, על הפעילים שלו, על התשתיות שלו. השבת החטופים כולם, זוהי משימה דחופה. גם כשאנחנו נלחמים בצפון, אנחנו לא מפסיקים לפעול למימוש המטרה החשובה והדחופה הזו. וכמובן, השבת תושבי הצפון לבתיהם בביטחון. בשם כל צה"ל, חשוב לי לומר, אנחנו מצדיעים לאלו שמשלמים את המחיר הקשה של מלחמתנו, המשפחות השכולות והפצועים. אנחנו זוכרים כמה המחיר הזה כואב. נמשיך ללכת בדרך של הנופלים, בדרך של הפצועים, גם בהתמדה, גם בנחישות וגם בעוצמה. מפקדי צה"ל ולוחמיו, גם בסדיר וגם רבים רבים אנשי מילואים שעושים באיכות רבה מאוד, עומדים איתן לאורך זמן, גם ברגעים אלו, נמצאים בכל הגבולות, נלחמים בכל הזירות. כל החיילים, כל המפקדים, נלחמים להגן על הביטחון שלנו כאן במדינת ישראל.